בבקשה חברים, אנחנו הגענו היום בבוקר למלכי השלום. יש פה את מר עזרא נאווי, שלפי תחקיר עד כאן ניצי ילדים קטנים בדואים, ויש פה את גיא הירשפלד מארגון תאיוש ועזרא נאווי, שהגיעו לכאן להציס את השטח אחרי שחשפנו הפעם שעברה שהם מצלמים חיילים שהם מתקשרים לחמל, מזמינים את החיילים התלונות שווא ואחר כך מכפישים אותם. אתם יכולים לראות איך הגיע, היא זאת הגיעה לצלם פה את החיילים. גברת, את לא צלמי פה את החיילים, לא בשטח הזה, אין לך את המקום לעשות את זה ולא צלמי אותם, אוקיי? אז חברים, כפי שאתם יודעים מהסיפורים פה במלאכי השלום, יש פה בעצם חבורות של אנרכיסטים קיצוניים שמגיעים להטריד בשטח. הם בשבוע שעבר חשפנו גם בפייסבוק שלנו וגם בערוץ 20 איך הם מתקשרים לחמל, מציגים תלונות שווא של כביכול תקיפת יהודים וכולי וכולי, ולאחר מכן מה שהם עושים, הם מטרידים ומצלמים את החיילים. אתם יכולים לראות את הגברת האנרכיסטית הזאת לצד עם צלם את החיילים. יאללה, לך הביתה, הירשפלד. תלך הביתה, תלך הביתה, תלך הביתה, ואז תטריד פה את חיילי צה"ל. אתם יכולים לראות את גיא הירשפלד מארגון תאיוש, כיצד שבוע שעבר חשפנו שהוא מטריד את חיילי צה"ל. גברת עדה בילו מארגון תאיוש גם, לך הביתה. אתם יכולים לראות את עזרא נאווי, האיש שבעצם מכר ערבים לרשות הפלסטינית והלשין עליהם. גבר, אתה, בוא אני אגיד לך משהו, אתה לא תגיע לפה. אמר ישעיהו ליבוביץ, יהודו נאצי, עליך ולכמוך הוא התכוון. שאלו הפעילים הללו מגיעים לפה בעצם, מתקשרים לחיילי צה"ל, ולאחר מכן מעלים תמונות שלהם לרשתות החברתיות. זאתי הגברת שעכשיו מה שהיא עושה, היא מצלמת פה את החיילים, איך הם בעצם עוצרים, בודקים את הבדואים פה, היא באה לצלם אותם. גברת, לא תצלמי פה את חיילי צה"ל, את לא תצלמי פה את חיילי צה"ל. והנה גברת, עדה בילו גם עם המצלמה שהגיעה לצלם פה את השטח ולצלם פה את החיילים ולאחר מכן להכפיש אותם. עדה בילו, תחזרי בבקשה לירושלים, תחזרי בבקשה לירושלים. ולא תצלמי פה את החיילים, ולא תצלמי פה את החיילים, את יכולה ללכת הביתה בבקשה, לא לצלם, גם את, בבקשה, לא לצלם, לא לצלם. והנה גיא הירשפלד שהפסיד בבית משפט, הפסיד בעוד כמה זירות שונות, חסמנו אותו מעמוד הפייסבוק באמצעות פניות למערכת פייסבוק, באמצעות פניות שלכם שהוא מטריד חיילים עם התמונות שהוא מעלה. עכשיו הוא הגיע לפה שוב, והנה זה עזרא נאווי, יכולים לראות את הזקן, קוראים לו אפרים הקורדי ברשתות החברתיות, שכל המטרה שלו להגיע לפה זה להטריד ולהכפיש גם את חיילי צה"ל. יכולים לראות איך הוא מגיע לכאן עם המורה שלו, בבקשה לא לתקוף, לא לתקוף. גברת עדה, גברת עדה, לא לאיים בבקשה, לא לאיים, תלכי הביתה. יכולים לראות את החבורת משוגעים האלו שנמצאים פה, וזאת היא הצלמת החדשה שלהם, אנרכיסטית צעירה, שמצלמת כרגע את הג'יפ של חיילי צה"ל. אנחנו כמובן עומדים מולם, לא נותנים להם לצלם, לא נותנים להם את האפשרות הזאת בכלל, שיעשו את התמונות ולא לרשתות החברתיות. יאללה, הביתה, ללכת, גם אתה, גם אתה, עזרא נאווי. אתם יודעים, כרגע הוא עדיין נמצא בבית משפט, בחשדות שהוא פגע בילדים בדואים פלסטינים. לפי האישום גם, הוא שלח ערבים למותם בעצם כך, שהוא הלשין לרשות הפלסטינית שמוכרים קרקעות של ערבים ליהודים. זה הבן אדם שמגיע להכפיש ולהטריד את חיילי צה"ל. לא תהיה מצלמה, זה באמת. אז בשבוע שעבר חשפנו כיצד הם מתקשרים לחמל, מציגים קריאות שווא, לאחר מכן מעלים תמונות של רשתות, תמונות של חיילים לרשתות החברתיות ומטרידים אותם. עדה, תעשי יוגה ותלכי הביתה. עדה בילו מארגון תאיוש, היא ירושלמית שמורה ליוגה ושיאצו, אבל כנראה היוגה והשיאצו שלה זה באמת להגיע לפה ולהטריד את חיילי צה"ל. אתם יכולים לראות את הירשפלד, אני אראה לכם עכשיו את המצלמה החדשה שלו, שהוא כנראה קיבל אותה מהמימון של האיחוד האירופי, ואני אעביר את זה לחיילים.
שאם השביל הזה... אדוני, אתה... לא דיברתי איתך! אתה יודע מה המטרה שלו? המטרה שלו? תראה, אתה רואה את הגופרו? אתה תהיה ברשתות החברתיות עוד בדיוק שעה שהוא יעלה את התמונות שלך ושל החייל שלך ויחפיש אותך, ושם יקראו לך קלגס, יקראו לך נאצי, יקראו לך נאו-נאצי, יקראו לך כל מיני קללות שהוא קורא ליהודים. אז אתה, אל תטריד אתך... אנחנו נכון, אנחנו לא מצלמים את הפרצוף, אנחנו לא רוצים... חבא את המצלמה ואז תדבר איתו, אל תהיה שקרן. יהודה, שתי דקות בלי לשקר, יהודה. מצלם את החיילים, עוד מעט הוא יעלה את זה לרשות חברתיות וימשיך להטריד אותם ולהכפיש אותם. מה קרה היום? הוא עכשיו מגיע וכביכול פעיל זכויות אדם שפעם אחר פעם הוא הפסיד בבית משפט, הפסיד לנו, הפסיד לעם ישראל. יכולים לראות איך הוא מצלם אותם עם הגופרו הזה. נחשוף לכם את המצלמה שלו. מפה הוא מעלה תמונות לרשות החברתיות של חיילי צה"ל. היום בערב אני הולך לשבת עם הרועה הזה ונסביר את זה. הירשפלד, רק אל תצלם את חיילי צה"ל, בסדר? אל תצלם. תוריד את המצלמה ואל תצלם. אל תצלם, הירשפלד. תגיד שוב פעם שאתה ערב, מה שקרני. והנה, אני אראה לכם שוב את החבורה של האנרכיסטים הקיצוניים מארגון תאיוש שמגיעים לפה להציס את השטח. אתם יכולים לראות את הפרצוף הרע הזה של עזרא נאווי, לפי תחקיר עד כאן. מדובר בפדופיל, כן? פדופיל שניצא ילדים ערבים בדואים קטנים. בכך שהוא כביכול לוקח אותם לשטחים, ואני לא רוצה להגיד, לא רוצה גם לשער מה קרה שם. כמובן, איך שאנחנו מגיעים, הם מבינים את האסטרטגיה. הנה, עכשיו תראו איך היא שולפת שוב את הפלאפון ובאה לצלם את חיילי צה"ל. אנחנו כמובן נעמוד מולה ולא ניתן לה את התחושה הזאת. אני לא רוצה להפריע לחיילים, אבל אתם יכולים לראות את הירשפלד, איך הוא נמצא עם הגופרו עליו ומצלם את חיילי צה"ל. עוד מעט יעלה תמונות לרשתות החברתיות. זאתי הגברת משוברים שתיקה באה להגיד לי לא לשקר, זעקת הקוזק הנגזל. תלכי הביתה, גברת. לכי הביתה. גם את לא לצלם את חיילי צה"ל, לא פה, לא פה, ואת לא תוכלי לעשות את זה. כל עוד אנחנו פה לא תצלמי את חיילי צה"ל. את יכולה ללכת הביתה. זאתי האנרכיסטית החדשה. עכשיו אנחנו נגיד לחיילי צה"ל. הוא דפוק, הוא לא מסומך, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. אחי, אתה יכול לראות, אני רוצה להגיד לך רק משהו, אתה יכול לראות שבוע שעבר, הוא לא יודע מה מדבר. שבוע שעבר חשפנו איך הוא מתקשר לחמ"ל, מציג תלונות שם. הוא מבטיח את השביל הזה והוא עבר אותו. והוא אומר שנה וקיבלנו, מה קרה בשנה האחרונה? עזוב, זה שקרן בן שקרן, הוא לא רלוונטי, הוא גר בירושלים, אין לו מה לחפש פה. מדובר בבן אדם, שאתה יודע מה הוא עושה, מתקשר לחמ"ל, הוא מציג תלונות שם, תמונות שם. לאחר מכן הוא מצלם אתכם בזה, אתה יכול להיכנס לפייסבוק שלו, גיא הירשפלד, ולראות את התמונות. את הקולאז שהוא עושה לכל החיילות והחיילים. הוא יעלה אותך בתור מריונטה, בתור טרוריסט, בתור נאו-נאצי, בתור נאצי, בתור קלגס. כל המילים והגנאי הגדולות אתה תראה פה. אתה יכול לראות את המצלמה שאתה מחייך, כי זאת העבודה שלו. זה גם הכסף שהוא מקבל מהאיחוד האירופי. סגרנו את הציר הזה? כן. יאללה, לך, הירשפלד, תלך הביתה, אל תסיס פה את השטח. גם את, גברת יורקת, לכי הביתה. זאת הגברת שיורקת ללא הפסקה. אין להם מה לעשות בחיים, תראו איזה חבורה של הזויים, ממש הזויים. נאווי, לך הביתה, לך לירושלים, תחזור לקטמון, אתה יודע שגם עד 48 חיו שם ערבים, אתה מוזמן לקפל את הדברים ולנסוע למקום שלא היו שם אף פעם, דוגמת שוויץ, גרמניה, כל מיני מקומות כאלה ואחרים, שלעולם לא חיו שם ערבים. מה אתה אומר, אולי תעשה את זה? אה? אני רואה שכוכך עדיין במותניך. יאללה, לך. לך הביתה, הירשפלד, לך. תעזור לו. יאללה. הצבא מוציא את כולם. הביתה, הירשפלד. הביתה, הירשפלד, הביתה. הצבא מוציא את כולם. הביתה. תלך הביתה. לך הביתה. האיש שמטריד ומכפיש את חיילי צה"ל ללא הפסקה, כרגע הוא שמח שהחיילים הגיעו לפה, כי כביכול הם מוציאים פה את כולם. לא כביכול. אל תפלו למשחקים שלו. כל המטרה שלו זה לצלם את חיילי צה"ל. ברגע שהוא היה חסום מהפייסבוק, במשך חודש הוא לא הגיע לפה. אתה יודע למה? כי לא הייתה לו את האפשרות הזו לצלם אתכם. זאת המטרה שלו. גם את, לא להוציא את הפלאפון, תלכי הביתה בבקשה. יאללה. גברת בילו, אנחנו לא מנהלים איתך דו-שיח. יאללה, חברים, אנחנו עוד שנייה נלך הביתה, כי אנחנו לא רוצים להפריע פה לחיילי צה"ל היקרים. אבל אלו אותם אנשים שמגיעים לפה ומטרידים ומכפישים את חיילי צה"ל. לולא היינו פה, כנראה הם היו עושים פה סשן של תמונות לחיילים ולקצינים שנמצאים פה. מעלים. מה עשית? עשינו. מה עשית? צילמתי תמונות. את מי צילמת? מי שהיה פה. הנה, בבקשה. אתם יכולים לראות גם, הבן אדם הזה הוא לא...
הוא לא מנסה להסתיר את זה, זה שהוא מצלם את חיילי צה"ל, ולאחר מכן הוא יעלה את זה לרשתות החברתיות. יאללה הביתה, כולכם, תלכו הביתה, לכו תמצאו לכם עיסוק נורמלי בחיים. גברת בילו, שמעת יותר מדי ממך הבוקר, בבקשה לא לחפור, ללכת הביתה, גברת. טוב, אנחנו נלך רגע לזקן שעומד פה, שעוד פעם אנחנו נצלם אותו ולא ניתן לו את השקט שהוא כל כך רוצה להגיע לפה. אז עוד פעם, קבלו את חבורת הארכי-אנרכיסטים הכי קיצוניים במדינת ישראל, שכל העיסוק שלהם זה להטריד, להכפיש גם את היהודים וגם את חיילי צה"ל. זאת המטרה שלהם. עדה בילו מארגון תאיוש, מורה לשיאצו ויוגה מירושלים, גיא הירשפלד מיישוב מסילת ציון, אנחנו הגענו לבית שלו, אנחנו עשינו שם משמרת מחאה, לאחר מכן הוא ניסה לעשות בעצם מהלך של צו לבית משפט כדי להוציא עלינו צו הרחקה, כמובן שבית המשפט זרק אותו מכל המדרגות והעיף אותו מבית המשפט בטיעונים ותלונות שווא. לאחר מכן פתחנו את יוזמת שומרים השיח בטוח, הצלחנו להרחיק מהמרחב הווירטואלי את הבחור הזה שכל הזמן העלה תמונות של חיילי צה"ל. המשפט הזה הייתי צריך לסרב. בדיוק המשפט הזה שהם דאגו שאני... נכון, אנחנו דאגנו שאזרחי עם ישראל התלוננו לפייסבוק על התמונות שאתה מעלה, שזה לא בחוקי פייסבוק, ומערכת פייסבוק הסירה אותך מפייסבוק כמה וכמה פעמים. אתה יכול לצלם את זה כמה שאתה רוצה. וכמובן שבשבוע שעבר אנחנו חשפנו כיצד הוא מתקשר לחמל של בנימין, למשטרה, מזמין אותם בתלונות שווא שכביכול נמצאים פה כל מיני איומים לחייו, כמובן שמדובר באיומי סרק. לאחר שהחיילים מגיעים לפה, הבחור הזה שולף מצלמות, מעלה תמונות לרשתות החברתיות וקורא להם טרוריסטים, מריונטות ועוד כהנה וכהנה קללות וגידופים כנגד חיילי צה"ל וכנגד היהודים בפרט. בלי לשקר, יהודה, קשה. אחרי שהגענו לפה לצלם אותם, בעצם לא הצליחו לעשות את המטרה היומית שלהם, שזה לצלם ולהטריד את חיילי צה"ל. מה שאתם יכולים לעשות עכשיו, לפני שאנחנו נסיים את הלייב הזה, כי אנחנו מסיימים פה את היום, לתרום לנו, אם תרצו צריך כסף. מה ששמעתם מיד הבילו, זה באמת לתרום לנו, לחזק אותנו. בסופו של דבר אנחנו חיים מהתרומות שלכם. הפעילות שלנו, כל הפעילות שלנו, לקנות מצלמות, לקנות ציוד, להמשיך ולצלם אותם, זה רק מהתרומות שלכם, מהתרומות של עם ישראל. אין לנו גורמים ממשלתיים שמממנים אותנו. עד הבילו אמרה את זה בעצמה. אנחנו עוד מעט נצרף פה קישורים ונשמח שתעשו את זה. כמובן שיש גם אפשרות להתנדב. זה הבחור גיא הירשפלד מארגון תאיוש. זה הזקן המרושע, עזרא נאווי מארגון תאיוש, שמואשם ב... בין היתר בפדופיליה לפי תחקיר עד כאן. זאתי הצעירה הסטאז'יונרית החדשה שלהם שהגיעה כנראה לעבור פה חניכה בשטח. תעזבו לפחות הנוער, תעזבו אותם. אל תקלקלו גם אותם. לא, אמר מי שמשתמש בנוער בסיכון. האליטה שלכם, מילא כל האליטה שלכם כבר קלקלתם, הרסתם. אתם חשים גזע עליון. וזאת גברת עדה בילו מארגון תאיוש. תלכי הביתה, אנחנו לא מנהלים איתך דו שיח. גברת, אנחנו לא מנהלים איתך שום דו שיח. משתמשים בנוער בסיכון. שום דו שיח, אנחנו לא מנהלים איתך. הביתה? שתי דקות בלי לשקר. הביתה, עזרא נאווי, הנה הוא שתי דקות בלי לשקר. תני, כן, מה אתה רוצה אדוני? תיקון קטן? תאיוש זה לא ארגון. אז מה אתם? התארגנות. התארגנות עממית שמה שהיא עושה זה בעצם בין היתר לעסוק בפדופיליה כלפי ילדים בדואים קטנים, להלשין לרשות הפלסטינית על ערבים שמוכרים את הקרקעות שלהם ליהודים, ובכך בעצם הרשות הפלסטינית רוצחת אותם. ועוד עיסוק נוסף זה להטריד ולהכפיש את חיילי צה"ל. זה ארגון תאיוש, זוהי מהותו. גברת עדה, גברת עדה, את תחפרי לצופים שלנו, הם לא מעוניינים לשמוע אותך. יופי, כל הכבוד שהקשבת. והירשפלד, לא להגיע לכאן, אתם יכולים לראות איך עכשיו הוא מעלה תמונות לרשתות החברתיות של חיילי צה"ל כנראה. זה שהוא צילם אותם עכשיו. עזרא נאווי. יאללה, הביתה כולכם, לכו מפה. טוב חברים, מי ששואל פה שאלות, אני קצת יענה לכם. אנחנו נמצאים פה בחוות מלאכי השלום, חווה שהוקמה לזכר מלאכי רוזנפלד, זיכרונו לברכה. זה הבן אדם המרושע, זה קורא להם מלאכי המוות. רק מה, שהיא הוקמה לזכר בן אדם שנרצח פה לפני 4 שנים, מלח הארץ, רק בגלל היותו יהודי.
לך, לך מפה גבר, לך, לכו כולכם, הביתה, הביתה, לך תדבר בבית משפט, נראה אם הפעם הם יקשיבו לך. לך תדבע בבית משפט, תראה גם אם שם יקשיבו לך. לא להתקרב, בסדר? הריח קצת, לא... נותן לי יותר ויותר חומרים. לא להתקרב. לך, הביתה, הביתה, גברת בילו. יאללה. לך, לך הביתה, לך, לך. טוב, חברים, הנה, אנחנו סיימנו את המשימה היומית פה. לא הצליח להם, לא הצליח להם לצלם פה ולהטריד את חיילי צהל היום. בסופו של דבר, מבחינתנו, מבחינתנו המשימה פה שלמה, בעצם כך שאנחנו לא נותנים להם את האפשרות לצלם את החיילים, זו המהות של הפרויקט הזה, לצלם את הצלמים, לצלם את מי שמצלם את חיילי צהל. כל הכבוד לכם על הצפייה, תשתפו את הסרטון, תגיבו, שתכו לחברים, זה הכוח שלנו, זה מה שעוזר לנו, וככה אנחנו מנצחים. אז יאללה, המשך טוב יום, המשך טוב יום חבר'ה.